לחדר ושואל האם כולם פה, כלומר בסדר, כולם עוד חיים, ואת שרה עם גיטרה געגועים לים, כי הביקוש לערבה לא מסתיים אף פעם. אני לא אספר הכל, רק איך השקתי בך, וכשהמלחמה פרצה חיינו במדבר, וכשהמלחמה חלפה כמו כל דבר חולף, הקמתי להקה, גיטרה, בס ומתופף, והלהקה נגנה בכוח כוח את עצמה, והשדר צרח הפעם כפעם חזר לעיר, וכל נובמבר כשהיה לנו עצוב וקר, נצמדנו זה לזה ושוב נצמדנו לחיים. ואז אני נכנס לחדר וראשך פרחים, הטלוויזיה כבר עובדת על האנשים, אז בואי נעשה שטויות ונדבר אמת, אני אומר לך מתפשט כדי להיצמד, אני לא אספר